שלום, היום 10/6/11, אני ניצנה בן נחסין, מראיינת את אסתר בלוזיני מקסימוב בבית של מזל פלדמן בקיבוץ שדות ים. הצלם זה דרור איסמן. תודה. אז קודם כל שלום אסתר, אם את יכולה להגיד לנו את השם שלך, איפה נולדת ובאיזה שנה נולדת? שמי אסתר בלוזיני, נולדתי בעיר העתיקה בירושלים ב-1940, 22 לאפריל. איך המשפחה שלך הגיעה לעיר עתיקה, לזיכרונך? אבי נולד בעיר העתיקה. אמי, אני לא יודעת, אני לא בטוחה. אני לא חייתי אצלהם מגיל 3. חייתי אצל כל מיני אנשים, בעיקר אצל סבתא שלי, שהייתה אישה מאוד מיוחדת. לא מוצאים כאלה היום. אני אומרת את זה אחרי שהיא כבר לא חיה 45 שנה. עדיין היא בליבי, בחוכמתה, בתבונתה, ובכלל. כשאת אומרת שאבא שלך נולד בעיר עתיקה, אז איך המשפחה שלך בכלל הגיעה? אם את יודעת מה המוצא, מאיפה הם, מתי הם הגיעו? המוצא, אני יודעת חלקית. סבתא שלי הגיעה לארץ כשהייתה קטנה מאוד ממונסטיר. זה חבל ארץ, טורקיה, בולגריה, אני לא ממש יודעת. זה הצד של אבי. הצד של אמי פחות ידוע לי. האמת שלא התעניינתי. יש שם די הרבה חורים שחורים, שהם לא באמת חסרים לי. לא אז, אולי אז כן, אבל היום בוודאי שלא. זהו. למה את גדלת לא בבית של ההורים? הוריי נפרדו כשהייתי בת 3. צריך להגיד שבזמנים ההם זה לא היה מאוד מאוד מקובל. זה היה מאוד לא מקובל. והאמא הלכה ונשארנו אחי ואני בבית. אבי בא ונפלו עליו 2 ילדים שהוא לא כל כך ידע מה לעשות איתם. עכשיו, המבנה בעיר העתיקה, בבית שלנו, קראו לבית הזה בתי קוקיה. קוקיה זה היה משפחה מאוד עמידה, זה מה שאני יודעת מסיפורים. והמבנה היה חצר גדולה מאוד, שבתוכה היו דירות. בדירה אחת הייתה סטיטה ודדה. זוג מרוקאים זקנים, נהדרים, שאצלהם היינו איזה זמן. על יד ממול הייתה שכנה שקראו לה שפיקה. וגם אצלה חיינו. עד שדברים איכשהו התנהלו והסתדרו. אנחנו גרנו, בשביל להגיע לבית שלנו, היה צריך לעלות מדרגות, כשמתחתן היה בית כנסת, שאותו מהסיפורים בנה סבי, אבא של אבא שלי. אנחנו גרנו בקומה, בגג מעל הבית כנסת, היה מין חצר, ושם היה הבית. ממולנו בחלון גרה משפחה ערבית, שהם היו, אנחנו היינו קוראים לזה סיטי וחלי, זה בערבית, סבתי, דודי. בכלל בנעוריי לא נהוג היה לקרוא לאדם מבוגר ממך בשמו הפרטי. או הוא דוד, או הוא סבא, או לא קוראים בשם הפרטי. היחסים היו באמת, זה אני אומרת בדיעבד, כי אז לא ידעתי אם זה יחסים טובים או לא טובים. זה היה יחסי שכנות,
שכשסבתא לא הייתה, היא הייתה אומרת להם לשמור עלינו, ולהפך, הם אכלו אצלנו, אנחנו אכלנו אצלהם. מול הבית הייתה חנות של מין שעטנז כזה, שהיה בו גם אוכל וגם ממתקים וגם ירקות. עכשיו הרחובות היו מאוד, הכבישים היו מאוד צרים. זה היה מין כביש חמורים כזה עם ריצופים. וזה היה מאוד צר, זה מין דרך חמורים. עכשיו, כשהאיש היה הולך לאכול או להביא לו אוכל, הוא היה מזמין את אחי שישמור לו על החנות. וכמובן, זללנו מכל הבא לפה. וסיפור שלי הוא מזכיר, בכיפור, אנחנו משפחה דתית. ובכיפור, אבי היה מסביר לנו שצריך לבקש סליחה. היינו עומדים על יד החנות, מורידים הראש, ואומרים, חלי, אבא אמר לנו להגיד לך סליחה. היינו אומרים, ומהר מהר בורחים, שהוא לא יסתכל לנו על העיניים, ויגלה את תעלולנו. זיכרון אחד. אבא ידע מה שעשיתם? לא, השתגעת? מה פתאום? אסור לדעת דברים כאלה. כי בזמני, כידוע, הפסוק של חוסך שבטו, שונא בנו, היה חזק ביותר. ומה שלא הלך במבט העיניים, או במקרה הנפלא בפליק, הלך עם החגורה שקראו לה קורבץ'. ואין מה להזדעזע, המצב היום הוא לא יותר טוב. גם אז הוא היה רע, אבל גם היום הוא לא בדיוק נפלא. היום זה קיצוני לצד השני. אז בעצם האם האבא היה חלק מהגדילה שלכם, או איך זה עבד? כאילו, איך עבד התא המשפחתי שלך? התא המשפחתי שלי, האבא היה, כשהוא היה מגיע פעם בכמה ימים לתת לאמו, סבתא שלי זה האמא שלו. כשהוא בא לתת לאמא שלו את הקילו בשר, אנחנו ממשפחת קצבים, שבכל מצב ועניין הם אף פעם לא היו רעבים. ואז היו מספרים לו עליי, עשתה ככה, לא עשתה ככה, על כל מה שמשתמע עם המחיר המוגבר. דיברנו על התא המשפחתי. אבי ליווה אותי, אבל לא כדבר קבוע. יותר מאוחר, כשעברנו תחילת המלחמה, הוא היה יותר קרוב. אבל אז זה לא שייך כרגע לסיפור שאני רוצה לספר. מה שעוד היה מיוחד במינו, כאמור, אבי היה קצב. הייתה לו חנות בעיר העתיקה. אח שלי ואני, היה לנו הובי. היה לנו אוסף. היינו מטפסים אחד על השני, ועם עוד ועם זה, ואוספים מאבני הכותל את הפתקים. ולא ידענו לקרוא בהם, לא חשבנו שזה... היה לנו אוסף. כמו שאוספים פרסים וניירות זהב וג'ולים, אנחנו אספנו את הפתקים האלה. עד שתפס אותנו השמש, משך אותנו מהאוזניים עד החנות של אבא שלי. ואת ההמשך מיותר לספר. עשית את זה עוד פעם אחרי? אמת? סביר להניח שכן. כי באופיי הייתי מאוד מרדנית ועיקשת. כנראה שזה לא כל כך עבר, למרות גילי המופלג. אבל סביר להניח שכן, בדרכים יותר מתוחכמות. כי מים גנובים. האם אתם ידעתם למה היו הפתקים האלה, אפילו אם לא יכלתם לקרוא אותם? לא ידענו לקרוא אפילו, היינו קטנים. לא חושבת.
האם יש לך זיכרונות אחרים של הכותל? את ידעת משהו עליו? לא, ידעתי שהוא היה נורא מיוחד, כי אנחנו היינו בגובה דשא, וכאמור, הכבישים והבתים על יד הכותל היו קרובים בנגיעת יד. וכשהסתכלת למעלה על הראש, אני זוכרת את התחושה שלי שזה היה, אוי אוי אוי, עוד מעט זה ייפול עלינו. מהגובה, מהעוצמה. תמיד כשהסתכלתי למעלה זה ככה סובב לי את הבטן. אבל להבין את המשמעות ואת הזה, אני לא חושבת שבאמת ידעתי. צריך מאוד להיזהר מלא להעביר את הדעתנות שלי היום מול ילדה בת 5, 6, ואני משתדלת להיצמד באמת לזיכרון. תודה, זה בדיוק השאלות, הם בשביל זה. האם את יכולה לתאר לי את הסדר יום שלך אצל סבתא? כן, הוא היה מאוד שגרתי. בבוקר אוכלים מה אוכלים, סבתא הולכת לעבוד, היא נקטה אצל אנשים. אנחנו הלכנו לגן, שנים ראשונות, שאני לא זוכרת אותו. היה לנו הרבה מעשה קונדס, כי כאמור לא היה בובה, לא היה כדור, לא היה אינטרנט, אצטרה, אצטרה. אבל היו דברים נפלאים. היה כדור מסמרטוטים, היה בובה מגרביים, היה אפשר מהקומה השנייה לזרוק ירקות וכאלה על העוברים ושבים, ואז להתחבות ולשחק כאילו לא עשינו כלום. זה היה ממלא, זה היה ממלא. זה היה נפלא, זאת אומרת, בדיעבד, כאילו זה נשמע איזו ילדות עשוקה של ילדה, טטטי, טטטה. לא זאת הייתה באמת התחושה מהבטן. בניתוח זה נשמע נורא, אבל באמת זה היה מוגן, הייתה לי סבתא שהמיוחדות שלה זה הייתה, אני מתרגשת, זאת הייתה אהבה בלי תנאי. אם גנבתי, היא אהבה אותי, אם זרקתי, היא אהבה אותי. לא משנה שגם הייתי חוטפת מכות וצביטות, זה לא היה שייך. אבל היא אהבה אותי אהבה עזה, בכל עניין. ומתוך כך, אתה לא באמת מרגיש איזה מסכנות, זה נשמע במשפחה נורא עצוב, אבל כילדה לא זאת הייתה התחושה. הסבתא שלך סיפרה לך סיפורים על הילדות שלה ולמה היא באה לישראל? לא ממש, אבל היא סיפרה שהיו לה 11-12 ילדים, ששתיים מתו ברעב כששלטו הטורקים. זה דבר שעד היום זה איזה מין הבזק שאני בחיים לא שוכחת אותו. היא בתקופה ההיא לא היה באמת מלל ודיבור וסיפור. גם אם סבתא שלי שרה, אז היא שרה כשהיא חיפשה וכשהיא בישלה זה לא היה, למי היה זמן? פעם, שאלתי את אבא שלי, אבא, למה אין לנו יום הולדת? הייתה משפחה על ידינו אשכנזים, שהיה להם יום הולדת והיה המון ממתקים. אז הוא אמר לי, למה צריך? אמרתי, מה? שנולדנו וזה אוכלים ממתקים? אז הוא אמר, אז מה אם נולדתם? להסביר שזה לא היה ממקום טוב או רע. זה היה מין דבר שגם הוא חי אותה ככה.
זאת אומרת, זה היה מיותר לגמרי. איך הרגשת עם המיותרות הזאת? איך הרגשתי? עם זה שזה מיותר, כאילו... קיבלתי את זה, זה נשמע לי הגיוני ביותר. רציתי ממתקים כמו אשכנזים, אבל לא היה לנו. זה לא, צריך להבין שזה לא דברים, נגיד היום, וואו, אין לו מחשב, סוף העולם הגיע. אז זה לא עבד בצורה הזאת. לא היה, לא היה. לא היה. אז מה אם נולדתם? אז בסדר, לא קרה כלום. ההבדל מבחינה הזאת, מבחינה בריאות הנפש, הוא עצום. אם אנחנו נחזור לסיפורים של סבתא שלך את דיברת על הרב של הטורקים, את מדברת על פה בארץ או את מדברת בטורקיה? לא, לא. פה בארץ, לפני האנגלים, שלטו הטורקים. והיה רעב, ומתוך 11 הילדים שלה, 2 ילדים מתו מהרעב. למה אני זוכרת את זה? אני תמיד הייתי אכלנית זיפתית, בניגוד להיום. וכל פעם כשלא רציתי, למה זה, למה הוא, למה... אז היא אמרה, מה? אתם יודעים שהיה רעב, שני הילדים שלי מתו מהרעב. מה שזה אוכלים. מי שרעב אוכל אבנים. היה לה מין אמרות שכאלה. היא סיפרה לך קצת יותר על החיים שלה מקודם, ואיך היא הגיעה לישראל? לא במפורט. אני לא בטוחה שהיא סיפרה, או שזה דברים שלמדתי מאוחר יותר מסיפורים. כמו באותה תקופה, היו לה 2 בעלים. מאחד היא התאלמנה, ולשני הסיעו אותה. אני לא יודעת אם מותר להגיד את זה למצלמה, אבל אחד היה נבלה והשני היה טריפה. זה ככה בלשון עדינה, ואם זה לא טוב תמחקו. בתקופה ההיא, כידוע, אישה היה לה מעט מאוד מקום, ובוודאי אישה שהסיעו אותה, והיא באה עם 2 ילדיה. אז מה שהתאים לתקופה, שום דבר שמה, החריג היה שהיה איזו הבנה ואיזו התייחסות. זה היה דבר הרבה יותר חריג. זה היה הרגיל. היד הורמה מהר, חוסר הכבוד ניצח, וזה היה הרגיל. זה לא וואו. מה היה היחס לארץ ישראל שגדלת איתו מהמשפחה? אני לא יודעת להגיד לך מהמקום שאף פעם לא דיברו באיזה פאתוס על ישראל שצריך, זה היה בנשמה, זה היה בנשימה, זה היה בוורידים, שזה שלנו. לא היה דיבורים על למות בעד ארצנו, או לא זוכרת דברים כאלה. לעומת זה, אני זוכרת המון חרדות, אני עוברת לעניין של סמוך למלחמה. המון חרדות, כי כאמור, מערכת השכנות שלנו עם הערבים ובכלל, לא ידעתי את המושג הזה, ערבים ויהודים. זה היה אנשים, טובים או לא טובים, אבל הם היו אנשים. ופתאום התחלנו לשמוע נדבח אל יהוד. נדבח אל יהוד זה נשחוט את היהודים. וזה שכן שלנו. ונורא נבעלנו. אני זוכרת שרצנו לסבתא שלי והחזקנו לה, והיא אמרה, זה סתם הוא אומר. אבל זה נמשך וזה נמשך. ופחדנו פחד משתק. אני זוכרת שהיא אמרה לנו, לכו תשבו שם, תקראו בתהילים. אלוהים שומע את התפילה של הילדים. לא ידענו לקרוא, אבל אנחנו לא יודעים לקרוא מה כתוב. לא חשוב. תפתחו ספר תהילים. זה היה מין אמירה שלה שככה היא זכורה לי.
הקללות, הצעקות, זה היה פחד משתק. בטוח כי היינו קטנים, ובית כל העולם שלנו התהפך. ממקום שאתה פותח דלת ואתה נכנס, וממקום שאתה מריח בחלון והם שואלים, איזה אוכל בישלת? מה עשית היום? ביצה אפשר לקבל, כוס קמח אפשר לתת, מין מצב שכזה, פתאום מין שינוי, שילד לא יודע, לא מבין אותו, וזה מפחיד עד היום. שאני מנסה לראות את התמונה, אני רואה שניים קטנים, רועדים מפחד, כי ההוא מאיים שישחטו את היהודים, לא הבנו את המשמעות. אנחנו בשלב מסוים, התחילו מדי פעם עוצר פה, עוצר שם. בשלב מסוים נסענו לירושלים, לאיזה אירוע משפחתי. היינו שם יומיים, עם הבגדים שעלינו. רבנו לחזור, אמרו לנו לא, אתם לא יכולים לחזור, עוצר. סבתא שלי אמרה לו, מה, איך לא נחזור? אנחנו עם הבגדים, תיתן לנו לקחת בגדים, משהו. אין לחזור, אין לחזור. התחננה, בכתה, ביקשה, לא עזר לה כלום. חזרנו, עכשיו, סבתא שהזקנה, שלא ידעה קרוא וכתוב, לא ידעה לאן לפנות, לא ידעה את מי לשאול. תחשבי על עוצמת החרדה הנוראית הזאת, שאתה עומד, אתה לא יודע למי לפנות, כמו איזה רעידת אדמה, ואתה עם שני ילדים, לא יודע לאן ללכת. חזרנו לדודים, אז זה החזיק אותנו שבוע, עד שכבר ירושלים שלקראת המלחמה, אין עודף של דברים. הוא החזיק אותנו עוד שבועיים, הדודה החזיקה אותנו איזה חודש, לעצמה יש 8 ילדים, פלוס עוד 3, צריך לדעת שהמשפחות השורשיות, הירושלמיות, לא היה להם ילד וחתול, אלא היו 8, זה משפחה קטנה. החזיקה מה שהחזיקה, ומעבר לזה אי אפשר היה, אז אפשרו לנו שם בחדר מדרגות לשים מיטה, ושם גרנו סבתא, אח שלי ואני. גרנו בתנאים שאני זוכרת אותם כנוראים. כי גם אם סיפרתי קודם, שגם הדברים הקשים היו בגדר של איזה נורמה, שזה כולם ככה. כאן זה כבר עבר את הנורמה המקובלת, זה היה דבר נוראי. והתחילה מלחמה, חילקו מזון בקיצוב. אנחנו גרנו אצל הדודה במקור ברוך בבניין השוטרים, וחיו שם הרבה משפחות והרבה ילדים, וגם הרבה באו כי המקום היה נמוך כזה, ואז הם הגנו על עצמם מפני יריות וכאלה. אותנו הילדים הרבה פעמים שלחו כדי להוסיף על האוכל המוגבל שקיבלנו, לאסוף בתקופה הזאת, חובזות, כל מיני סרפד, כוח, כל מיני קוצים כאלה, שאפשר היה לעשות מזה אוכל, ולהגדיל את המנות הקצובות שאותן קיבלנו. זהו. כואב לי הצוואר כשאני נזכרת במצב הזה. למה? כי אני לא יודעת להגיד, זה עושה לי, זה מחזיר אותי לדבר שהוא רחוק מאוד, אבל מאוד קרוב, כי זה אני. וכמה אני אהיה רחוקה מסיפוריי, עדיין זה אני אשאר אני. זה מין איזה גבונה כזאת שאתה סוחב אותה.
בוא נחזור לעיר עתיקה כשגרתם שם. את אמרת שאת באה ממשפחה דתית. מה זה אומר? כאילו, איך התבטא המשפחה הדתית הזאת? זאת הייתה, במושגים של היום, דתית מסורתית. לא הלכו בפיות ולא עם שטריימל, אבל הלכו פעמיים ביום להתפלל, בבוקר ושחרית ומנחה. בכיפור צמו, ברור. אכלו כשר. שמרתם שבת? ברור. ברור מה? ברור ששמרנו שבת. דתי לא יכול להיות בלי שמירת שבת, זה המינימום. היה הדלקת נרות והיה קידוש מן הסתם. את היית הולכת לבית כנסת? אני הלכתי לבית כנסת כשהיה בחגים שחילקו, זרקו סוכריות. אני הלכתי לבית כנסת, לא היה לי לדברים האלה הרבה יחס, אם כי באופי, אני לא מנהלת אורח חיים דתי, אבל אני מאוד מסורתית. אח שלי אומר שאני ממציאה דת, כי אני צמה בכיפור ומדליקה טלוויזיה ומבשלת, ואני מדליקה נרות, ואני אמרתי, תשמח, הרבנים הגדולים שינו את הדת. אז יש לי איזשהו יתרון קטן. תספרי לי קצת על הבית כנסת שאת כן היית הולכת אליו. איך הוא היה נראה, מה היה קורה שם? אני לא באמת זוכרת אותו. הבית כנסת הזה, כאמור, היה מתחת הבית שלנו. יורדים במדרגות ופונים, ויש שם בית כנסת שאותו בנה סבי, ואני לא נעולה על זה. חלק במשפחה מספר שזה הסבא שלי, וחלק אחר אומר אחרת, אז קחי איך שאת רוצה. אבל לי בית כנסת, את צריכה לזכור שהייתי מאוד קטנה. אני לירושלים במלחמה הייתי בת 8. אז כמה זיכרונות יש לי באמת, באמת, באמת. יש יותר הבזקי תמונות. ומה שאהבתי בבית כנסת, אפילו אני לא זוכרת מתי, כשמוצאים את ספר התורה, או כשיש איזה אירוע וזורקים סוכריות, ואת צריכה לדעת שיש עזרת נשים, ויש הלמטה. אנחנו איכשהו, הילדים, היינו מתגנבים, חוטפים מה שניתן. את יודעת את השם של הבית כנסת שאולי הסבא שלך בנה? לא. ממש לא. פשוט לא. אין לי... אני יכולה לברר את זה, אבל זה... האמת, אני לא זוכרת. המקום שגרת, שאת אמרת שזה היה שייך למשפחת קוקיה, שהיה משפחה עשירה, איך אתם הגעתם לשם? אתם הזכרתם שם דירה? או... אני לא יודעת. למען האמת, נורא חשוב לי בהבזקים או בתמונות שאותן אני מספרת, לדייק באמת מה שאני רואה בעיני רוחי. לא לעשות מזה איזה עידון או איזה דברים שמעגלים את הפינות כי שמעתי, כי ניתחתי. אולי זה טוב, אבל זה באמת לא אני, אז... אני רק שואלת אותך מה שאת זוכרת, אז זה בסדר. זה בסדר אם התשובה היא שאת לא זוכרת. את זוכרת, האם משפחת קוקיה הייתה גרה שם אז? לא, ממש לא. כי אני זוכרת את האנשים שגרו שם, הם אנשים די קשי יום. אמרתי לכם, סטיטה ודדה ושפיקה, שאפילו אני לא יודעת אני בעיני רוחי עוד רואה אותם, אבל אני לא, מעבר לזה אני לא יודעת. והם היו אנשים מאוד עמידים, סביר להניח שזה היה הבית שלהם, שאותו הזכירו למשפחות
את זוכרת חגים? דברים שקרו בחגים בעיר העתיקה? ממש לא. את זוכרת כאילו חברים מיוחדים שהיו לך? לא, אבל אני זוכרת, כאמור, הייתי ילדה מאוד עיקשת. וכשהיינו נוסעים לירושלים, סבתא שלי תמיד הייתה אומרת לי, אם מישהו מבוגר יבוא, את תקומי. זאת אומרת, אני לא רוצה. את תקומי. אני לא רוצה. ועל יד האנשים היא לא העיזה מאוד לצעוק עליי, ואני ישבתי ואמרתי, אני לא אקום. אני לא אקום. ואז היא הודיעה לי, עוד פעם אחת, שעולה איש זקן ואת לא קמה, אני מורידה אותך מהאוטו. לא האמנתי שהיא תעשה את זה. אבל בא איש, תקומי, תקומי, בספרדית, הלבנטה, הלבנטה. אני לא רציתי. תפסה אותי מהשרוול של היד, הורידה אותי מהאוטו, על יד, אני לא יודעת איך קוראים למקום הזה, יש שם שתי אריות, בניין ג'נרלי, יש בניין כזה בירושלים. יש שם שתי אריות, לשם הגענו, היא הורידה אותי, ומשם עד גבעת שאול, הלכנו ברגל והיא לא ויתרה. זה היה שיעור אמיתי לחיים שלי עד היום. תספרי לנו קצת על העיסוק של אבא שלך, שהתחלת לספר לנו קודם. אבי היה מה שקוראים יקיר השכונה. יכולתי לעשות המון דברים, טובים ולא טובים. אז אם זה היה טוב, היו אומרים, זאתי הבת של בן ציון הקצב. אם היו דברים לא טובים, היו אומרים, מה? זאת הבת של בן ציון הקצב? הוא היה איש שעזר מאוד לאנשים. כל מיני שאריות בשר שכבר פחות נמכרות, או איזה עצם כזאת, אז כל מיני אלמנות, או כאלה שאין להם. תמיד היה לו איזה משהו בצד לתת להם, ובכלל, אני חושבת שהוא קיבל את זה מאמא שלו, שזאת הסבתא שלי. וכאן יש לי סיפור שמאוד מאפיין אותה. כאמור, היה מצור ולא היה אוכל. וסבתא שלי, ממה שהיה, הייתה שמה בסיר קטן, נכנסת למטבח של השכנה, שמה ונכנסת. מה שלומך? איך את מרגישה? אני הייתי מושכת לה ואומרת, תגידי שהבאת לה... והיא הייתה משחררת לי ככה את היד, תשבי בשקט. פעם, פעמיים, 3, כבר בגרתי. ולא הבנתי. מה, אם אני מביאה עוגה, הבאתי עוגיות, ואני רוצה שתתאמו ובעיקר שתחמיאו. בסוף נמאס לה ממני, אז היא מושיבה אותי ואומרת לי, שבי. זה בספרדית. אם אני עושה משהו, מי שצריך לדעת זה אני ובורא העולם. אז זה היה דבר שהוא היה מאוד אופייני לה, ועדיין לא קלטתי. מה בורא עולם? את הבאת לה? זאת אומרת, ואולי מתביישת. אז מביאים בשקט, תרצה, תאכל, לא תרצה, לא תאכל. זה היה הדבר שהיה מאוד אופייני לה, ואני חושבת שהאבא שלי ינק את זה. כי הוא באמת היה איש טוב, בסופו של עניין. את פעם באת לעבוד איתו? בחיים לא. קודם כל, זה לא עניין אותי, א', ב', אני הגעתי לשדות ים בגיל 12. עזבתי את העיר העתיקה כשהייתי בת 8. אז הרבה בחיי המאוד קצרים שם לא יכולתי להספיק, וחלקם הגדול גם לא הבנתי. כי הייתי מאוד קטנה, לא היה דברים
דואגים לספר ושנדע ושנבין. מה שראית וקלטת, טוב, ומה שלא גם טוב. את יודעת איך המשפחה שלך, זאת אומרת, אבא שלך נכנס לעיסוק כזה של קצב? אביו היה קצב, אנחנו משפחת קצבים. אביו ואחיו. עכשיו, המשפחה הזאת מחולקת לשניים. יש חלק קצבים שנחשבים יראי שמיים וטובים וכאלה, ויש מאותה המשפחה חלק האחר שהוא נחשב שונה. לא להגיד מילה חריפה יותר. והאם היה לך קשר עם, כאילו, היו לך 9 דודים או 8 דודים ודודות מצד אבא, נכון? מצד אבא. הם היו בעיר עתיקה? הם היו בירושלים? לא, הם היו בירושלים. הם גרו בירושלים, בבית השוטרים. אליהם באנו כשהיינו מחוסרי קול. ממש, זה לא יאומן. היינו עם הבגדים שעל גופנו. וזה נתן חולצה, והוא נתן... אני זוכרת שלקחו אותנו לחנות, אני לא יודעת אם היא קיימת היום, היא הייתה קיימת שנים ארוכות. קראו לזה מעיין שטוב. אולי היא קיימת היום, זה משהו ברחוב יפו, אם אני זוכרת נכון. ושם אני זוכרת שקנו לי מעיל אדום, כי לא היה לנו מה ללבוש, וגם קיבלתי בלון. אז זה ככה הבזק של תמונה. איפה אבא שלך היה כשאתם נקלעתם בחוץ? הוא היה בחייו. הוא ניסה והיה לו כבר עיסוקיו, וכשהיה לו זמן אז הוא היה בא לאמא שלו עם קילו בשר ומקדש, ובזה נגמר ההתעניינות שלו, או תקראי לזה מה שאת רוצה. היו לכם כאילו התארגנויות משפחתיות בחגים, כאילו בזמן שחיית בעיר עתיקה? אני לא זוכרת הרבה, אבל אני זוכרת, אני לא יכולה בזיכרון שלי לציין אירוע. אני זוכרת שנסענו לירושלים החדשה כי סתם לא נסעו. מי נוסע סתם? מה היה האירוע, העניין? אני לא מצליחה לזכור. כשגרת בעיר עתיקה, היה לך חוויה שאתם, יש לכם כסף, אין לכם כסף? מה הייתה התחושה, החוויה שלך בתור ילדה? אז זה מה שאמרתי קודם, שלא הייתה לנו, על פניו, כשאתה מנתח, זה נשמע נורא. זה נשמע, ללשכת הסעד ישר. אבל אז לא הייתה תחושה של עוני. לא היה, כי לכולם היה אותו דבר. לכולם היה מצומצם. בכלל לא ידעת שאין לך. כי נעליים קיבלת מהאח שלך, או אני לא יודעת, וכשזה היה קטן, גזרו את הסוליה של הרגל, כדי שהרגל יהיה לה לאן לצאת, והחולצה והמכנסיים קצת ארוך יותר, קצת קטן יותר. מתי קנו? פעם בפסח. קנו, וגם אז מאוד בצמצום. אבל מבחינת הרגשה, לא הייתה הרגשה באמת של חוסר, של אין לי. הרגשה הזאת יותר עלתה דווקא בירושלים. כשהמצב השתפר, המלחמה נגמרה, אז היו פערים עצומים, כי כל אנשי העיר העתיקה, חוץ מהסבתא שלי ואולי עוד אי אלו משפחות, ידעו עליהם. הם עברו מהעיר העתיקה לקטמון, לבתים בהחלט מפוארים, לבתים של ערבים מאוד עשירים, לא מעברה.
אבל לנו, אנחנו המשפחה, לא היה לנו אף פעם התחושה של יש להם ואנחנו לא קיבלנו. זה קרה בגיל הרבה יותר מבוגר, שפתאום אתה אומר, רגע, איפה אנחנו בסיפור? מה? או נגיד סיפור פלסטינאים שגירשו אותם מהבית, סיפור דומה אני יכולה לספר על עצמי, זה מה שסיפרתי. אבל מבחינת הרגשה, לא הייתה תחושה של קיבלו דברים עניינית. אתה לא יכול לבוא, יש עוצר. ובזה זה נגמר. לא שאלת, לא היית מתוחכם כזה. אז יש בזה הרבה יופי, יש בזה תמימות, ואולי גם טיפשות. את זוכרת מהילדות שלך את הבריטים מסתובבים בעיר העתיקה? בטח, אני נורא אהבתי אותם. כי הם היו עם חצאיות, והיה להם כובע אדום, ואני זוכרת נכון. ואנחנו, כבר הייתי קצת גדולה. מספיק להבין שאם אתה מתכופף, אולי אנחנו נראה להם את התחתונים. סליחה אם אסור להגיד. והיינו ככה מנסים, שהם עוברים, היינו מנסים ככה. אני לא זוכרת שראיתי למישהו תחתונים, אבל קיבלתי מלן סוכריות ומסטיקים, ועל זה חטפתי מאבא שלי, איך אנחנו יושבים על המדרכה ועוברים האנגלים, ואנחנו לא בורחים, זה לא דתי, זה לא צנוע, זה לא מוסרי. היינו תגידי 7, אולי 8. קשה לי מאוד עם להגיד גיל, אבל זה הטווח. ואני מאוד אהבתי אותם, היינו רצים אחריהם. מי שלא הספיק לקבל את הסוכריה, היינו רודפים אחריהם. זה אומר שהחיילים הבריטים או השוטרים הבריטים היו נותנים סוכריות לילדים? הם היו... את יכולה לספר את הסיפור כאילו שאני לא שאלתי. הם היו עוברים, ואנחנו הילדים, הנה באו האנגליז. היינו רצים אחריהם. לא כולם היו בחצאיות, היו חלק שהיו בחצאיות. ואנחנו כאמור, הם צועדים ואנחנו איתם מלווים אותם. ילדים באופן טבעי הם היו מוציאים ומחלקים. ואנחנו מאוד אהבנו אותם. מאוד מאוד. הם היו נורא יפים. בתהליך יותר בוגר שלי, אז סיפרו כבר בירושלים על הבחורות היהודיות שהתאהבו באנגלים. וזה היה הס מלהזכיר. וזה היה בושה גדולה. אבל זה אני באמת יותר מסיפורים ממה שמחוויה. האם זכור לך, אני פשוט מנסה לחשוב על השנים מבחינתך, האם זכור לך משהו שדיברו על מלחמת העולם השנייה? ממש לא. כלום. בבית שלנו כלום. ממש. האם את זוכרת את עצמך כשהיית בגיל הזה? האם את היית אומרת על עצמך שאת דתייה? לא רק שאת באה ממשפחת, אבל בטח. אי אפשר היה שלא. אני לא חושבת שמישהו בשכונה שלנו היה לא דתי. אני לא זוכרת דבר כזה. כולם היו דתיים. עכשיו היו סוגים שונים. היה אלה עם הפיוטס, ועם השטריימל, ועם הביגוד, והיו האחרים, אבל כולם היו דתיים. ברמה כזאת וברמה אחרת. את הלכת לבית ספר? אני הלכתי לבית ספר שאני לא זוכרת אותו. ואני התקשרתי לדוד שלי, שהוא זוכר הכל.
ושאלתי. אז הוא אמר לי, את הבית ספר הוא לא זוכר. מה שאני זוכרת זה שהייתה לי מורה שהיא מאוד אהבה אותי. ולמה אני אומרת שהיא אהבה אותי ואני זוכרת אותה? קראו לה חיה אורי, בוודאי היו עוד, אבל אני לא זוכרת אף אחד. אני זוכרת אותה, והיא תמיד הייתה לוקחת אותי, לא עם כל הכיתה. היא הייתה לוקחת אותי, היא קנתה משהו, היא הייתה לוקחת אותי, אני לא זוכרת באיזה סיטואציה, יש בירושלים או בעיר העתיקה מנזר החבשים, או רחוב החבשים, רחוב החבשים. ואני הייתי הולכת איתה. זאת אומרת, המון, אני זוכרת אותה כי הייתי המון פעמים איתה לבד. אבל מה למדתי? האם ידעתי לקרוא? האם יש לי חור ענק שאני לא זוכרת. את אמרת כאילו שצד אחד של המשפחה שלך היה מצד אבא, אני הבנתי שמצד אמא את לא זוכרת בכלל. קודם כל, האם היה לך איזה קשר עם משפחת אמא, או גם עם המשפחה שלך? פה ושם. פה ושם. לא כזה משמעותי. ומשפחת אבא חצי היה מונטו, איך קראת לזה? לחבל ארץ? מונטס. ברח לי השם. ליד טורקיה, כן, כן. ברח לי הרגע השם מהראש. את אמרת את זה, אז אנחנו... נכון. הצד השני. זה יחזור אליי. הצד השני מאיפה? מבוכרה. היה... סבתי נישאה בנישואים השניים שלה לאדם שהוא בא מבוכרה. אני לא יודעת עליו כלום, כי כשאני נולדתי הוא כבר לא היה. גם לא על המנהגים שלו? על המנהגים לא, אבל האוכלים כן. ובאחים, אביו והאח שלו, מהאבא, היו מדברים בבוכרית. מאכלים כן, יש אוכל מפורסם של הבוכרים, שקוראים לזה אושפלאו, שזה מאכל אופייני. סבתא הייתה עושה את מכינה את זה? האמת שסבתא שלי לא בדיוק הייתה בשלנית, כי את יודעת, תאכלו מה שיש. ואם אתה לא אוכל, אתה לא רעב. אם אתה רעב, מי שרעב אוכל אבנים. אז מה? אבל במשפחה, במישהו שהביא, זה היה האוכל המיוחד. האושפלאו הבוכרי. מה היה בזה? מה יש בזה? זה אורז עם גזר וכל מיני פירות יבשים ועם עוף. ואיזה מאכלים כן הייתם אוכלים בבית? כאילו, מה את זוכרת שאכלת בתור ילדה בעיר עתיקה? את שואלת אותי שאלה שקשה לי... סביר להניח שאכלנו משהו, הרי לא גדלתי באוויר. אבל לציין אוכל מסוים או... אכלנו. לחם עם, מרק עם. בדרך כלל זה היה, אני זוכרת, כשהיינו הולכים לבית ספר, הסבתא שלי הייתה עושה לנו פרוסות כאלה אבות, 2 פרוסות עם משהו בפנים, וכל פעם התביישנו, כי היו באים הילדים עם פרוסות דקיקות עדינות כאלה, שעטופות, ואנחנו היינו כמו איזה, ותמיד הייתי אומרת, למה ככה, וכזה לחם עבה כזה, זה לא יפה, תעשי דק כזה, דק זה לא משביע. עבה נופל כמו עוגן ויש 1 ל8 שעות. את אמרת שסבתא שלך נקטה בתים. נכון. את יודעת למי?
כאילו לאיזה סוג אנשים, מאיפה? אני לא יודעת למי, אבל אני זוכרת אחת, שהיא בערך בת גילי, האח שלה הוא אריה אורגד, ולאחותו קוראים אילנה, ירדנה או משהו כזה, כי היא בת גילי, ואני זוכרת את הסיפור, כי פעם לעגו לי. מה? בכלל היא לא אמא שלך, היא סבתא שלך. אז זה בכלל היה מאבק מאוד שהייתי צריכה להתמודד איתו, וגם שהיא מנקה אצל אחרים. וכל פעם הייתי בוכה ואומרת, למה את הולכת למין עבודה מעצבנת כזאת? תהיי במשהו אחר. והיא הייתה אומרת, אבל אני לא יודעת לעשות משהו אחר. אני לא למדתי לקרוא ולכתוב, אני לא יודעת. וכשהצגתי כדרכי בקודש, הייתה אומרת לי, לעבוד בניקיון זה לא בושה. לגנוב זה בושה. אם אני מוצאת גרוש מתחת הספה, תמיד אני מביאה לגברת. זה לא בושה, ואני לא יכולתי לא לקבל את זה, לא להקשיב לזה. טוב שהמוח שלי השתנה. איזה מזל לה. האם את היית הולכת איתה למקומות לפעמים? איפה שהיא הייתה מנקה? אני לא זוכרת. היו לך עבודות בבית? לא חושבת. קשה לי להאמין שאפשר היה להשתלט עליי בדברים האלה. אני לא חושבת. אני הייתי מאוד שובבה. ובעיקר הייתי מתעללת באח שלי, שהוא היה הרבה יותר, הוא קטן ממני בגיל, אבל הוא הרבה יותר גדול במבנה הגוף שלו. אבל אז הייתי מתי מתעללת בו כשהוא ישן. ואז הוא היה קם בבכי, ואני כמובן הייתי תופסת את הרגליים ובורחת. חוזרת אחרי שעה, וסבתא שלי הייתה מחכה להימנע על בית. אבל זה עבר לי, אני היום לא כזאת, ממש לא באמת. אני לא מרביצה. ובעיקר אני לא בורחת. את זוכרת אם אח שלך הלך לבית ספר ולאיפה? לא, אני לא זוכרת. מהעיר העתיקה אני לא זוכרת. ממש לא. את עושה לי חשק להתעניין. באופיי אני מאוד לא אדם נוסטלגי. מה שהיה עבר. אם אני נזכרת, כשראיתי את בוסתן ספרדים, זה מאוד הזכיר לי. מתחילת המופע ועד סופו, ראיתי את זה עם חברתי מזל, והממחתה עברה מיד ליד, ולא הפסקנו לבכות מההתחלה ועד הסוף. אני שומעת רומנס הספרדית. אני שומעת דיבור ספרדי. סתם אנשים עומדים ברחוב ומדברים לדינו. ואני יושבת עם האוזניים, מקשיבה, ואלה מסתכלים, נועצים מבט. מה זה המגלולה הזאת שהיא לא מתביישת? ואחרי שלב מסוים שהמבטים כבר כמעט אכלו אותי, אני אומרת, סליחה, אני לא מקשיבה למה שאתם מדברים, כי אני לא באמת מבינה כל מילה. אבל השפה מחזירה אותי לסבתא שלי, וכבר אנחנו מתיידדים ומתחבקים ומתנשקים, ואז הם מוותרים לי. אז זה בדיוק מביא אותי לשאלה הבאה, על איזה שפות דיברת כשהיית בירד? לדינו זה מוזר, כי לדינו זה השפה שדיברו שאני לא אבין. אספרה, חכי, cuando va a venir tu padre, חכי כשיבוא אבא שלך. את יודעת מה זה אומר? ואז, כשהיה בא השד הגדול, היו מספרים לו, ואני הייתי קולטת איזה מילה. מה זה? אמא, מה זה? מה זה? עכשיו, מזה למדתי לדינו. כי זאת הייתה שפה שבעצם אסור היה לי להבין אותה, כי זה דיברו עליי. וזו שפה שהיא מחממת את ליבי. כל מי שמדבר לדינו הוא מראש חבר שלי, לא משנה מי הוא מהו. זה השפה. שפה נוספת שאני מאוד אוהבת, בכלל
הדברים שאני אוהבת הם בדרך כלל על המישור המאוד רגשי ופחות השכלתני, כי כנראה שאין לי הרבה מזה. אבל ערבית זה שפה שאני מאוד אוהבת, אני גם דוברת, וזה מוזר, כי אני בשדות ים מעל 50 שנה, זו שפה שאני משתמשת בה. היה תקופה שהתביישתי בה, כי מה, אתה בא לחברה כזאת ואתה מדבר בערבית, זה נשמע מוקצה מחמת מיאוס. אבל איפה למדת אותה? לא למדתי אותה בחיים. זאת שפה ששמעתי ברחוב. אני לא יכולה להרצות בערבית, אבל אני לא מבינה ערבית ספרותית, אבל אני מאוד מבינה ערבית שמדברים בעיר. יש הבדל בין ערבית כפר וערבית עיר. ואני מדברת ערבית שמדברים בעיר העתיקה, ומדברת אותה טוב, עד היום. ובאיזה שפה דיברת עם אח שלך או חברים? עברית? עברית? אז מה היית אומרת שהוא שפת אם שלך? שפת האם שלי היא עברית. שפת החום שלי היא לדינו. השפה שמעלה בי רגשות נפלאים היא ערבית. בשבילי ערבית זה לא שפת האויב, היא שפה יפה, עשירה. חבל מאוד שאנחנו מתבלבלים. אבל יעבור כנראה אי אלו דורות, עד שגם נצליח לראות את היופי בדברים שאנחנו לא רגילים. באיזה בגדים, איך סבתא שלך הייתה מתלבשת? איזה יופי של שאלה. סבתא שלי, היא הייתה מתלבשת עם מטפחת שקראו לה יזמה. זו מטפחת דקיקה שעוטפת את הראש, היא הייתה סבתא נורא יפה וקטנה. ועם נעלי בית, מה שקוראים בספרדית ספטוס. עכשיו, יש לי סיפור. ככל שבגרתי, זה כבר לא בעיר העתיקה, אתה רואה אנשים, אתה רואה זה... בעיר העתיקה, זה מה שראיתי, כולם הלכו ככה. כולם הלכו ככה, גם היהודיות וגם הערבים, ככה הלכו. אז, אבל לא אמרת על הבגד, אמרת על זה. כן, הבגד רגיל, חלוק, או משהו בכיוון, לא יודעת להגיד. לא היה איזה דבר כמו שאמרתי לך, תני לי אודם שאני אהיה יפה. זה... לא התייחסו לדברים האלה. ואני זוכרת שכשגדלתי כבר בירושלים, פתאום זה נורא הפריע לי. למה את הולכת ככה? מה? למה? והיא לא קלטה מה אני רוצה ממנה. ואני לא ידעתי להסביר, גם התביישתי. מה, אני אגיד לה שהיא לא נראית טוב? לסבתא שלי. זה הגזמה. והייתי במין דילמה שכזאתי, בין התחושה של, אבל זה כבר בירושלים, שזה כבר, לא הולכים נעלי בית, לא הולכים עם יזמות. אבל זה עבר לי. איך את היית מתלבשת בתור ילדה? חולצה, חצאית או סמלה, נעליים עם גרביים, סנדלים עם גרביים שלא יתלכלכו הרגליים. פשוט. לא היה אז ג'ינס, ולא אדידס, ולא, היום כבר יש דברים יותר מוצלחים. יש משהו שאת רוצה לדבר עליו? עוד שאלה לפני שאני שואלת את זה. האם את זוכרת משהו בקשר לטיפול רפואי? האם קרה לך משהו, חתכת משהו, נפלת, הרגשת לא טוב שהיית צריכה טיפול רפואי, ואת זוכרת מה היה בעיר העתיקה? לא, אני לא זוכרת טיפול רפואי, אבל מה שאני זוכרת, אני אומרת את זה כמעט בלחש. כי פעם זה היה הס מלהזכיר. יש דלקת, מי היה לו זמן ללכת לרופא ולשטויות כאלה? מה קרה לכם? דלקת בעין, עם מה מטפלים? שתן, בשין שורקת.
פצע, מה מטפלים? שתן. גרד, מה מטפלים? למה אני אומרת את זה בשקט? כי שנים מתי מבושה להעלות את זה על דל שפתיי. אבל במרוצת השנים ובעיסוקי המיוחד הנוכחי, למדתי בין היתר על סגולות השתן. וראי זה פלא, אני קוראת איזה מאמר של דוקטור ופרופסור, ואני קוראת את המאמר ואני עושה בוא. והחבר'ה אומרים לי, אסתר, מה קרה לך? מרגישה לא טוב? התביישתי להגיד להם, אמרתי, לא, אני בסדר. אני יכולה לקבל את הדבר הזה? אמרו לי, כן. אני מגיעה הביתה, ואני אומרת לעצמי, אנחנו לא אמיתים, הכל זה הצגה, מה יגידו. שנים לא העזתי להעלות את הסיפור הזה על דל שפתיי. ופתאום את קוראת על סגולות השתן, ואת אומרת, איזה סבתא חכמה הייתה לי, הכי בעולם. כי היא ריפה זה עם שתן והוא עם שתן זהו. ואת המוסר השכל של הסיפור שלי, תשמעי את והבחור החמוד, דרור. האם היו עוד טיפולים שאת זוכרת? טיים-אאוט בכלל? אוקיי, תודה. יופי. זהו?